יש משהו מאוד מופלא על הארי הקדוש, כותב אותו אחידה. אחידה, אחד מגדולי הפוסקים המקובלים שחי כאן בארץ ישראל, תלמיד של אור החיים הקדוש. כותב אחידה, דבר פלא. אומר לו, ראיתי את זה כתוב בשום מקום, אבל ברור לי שהארי הקדוש נתאר באפר פרה אדומה. מדהים. לא יודע איך הוא הגיע, לא ראיתי כתוב בשום מקום, אבל זה ברור לי. למה זה היה ברור לו כל כך? אולי אנחנו לא כל כך, מה זה אולי? בוודאי אנחנו לא כל כך יורדים בסוף דעתו של הארי, או לרום מעלותיו של הארי. אבל אחידה, כן, היה מסוגל להבין מאוד את עומק דבריו. הוא אומר, להגיע לעומק כזה, לבהירות כזאת, לאמת כזאת, זה אי אפשר בתנאים רגילים. זה צריך טהרה מרובד אחר. טהרה מבית המקדש. אפר פרה אדומה של משה רבנו נשמר לדורי דורות. וגם מכל אפר פרה אדומה היו שומרים, זה דבר אחד נשמר, לא דבר שמתקלקל. זה היה דבר מאוד חשוב, לא תמיד אפשר לעשות, ומעט ממנו יכול לתאר אנשים. מה שחשוב לעניין להבין, כדי להבין את הארי, זה מדרגות של בית מקדש. ולמה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הדבר הזה? כי יש בחינת תאמור הוא כטוב השם. הקדוש ברוך הוא נותן לפעמים טעימה מההשגות הרוחניות, שיהיו בבית המקדש כבר בדורנו. שהן נותנות כוח, כמו שאתה אומר, שבת היא מעין עולם הבא. אז למה אני צריך עכשיו פה מעין עולם הבא? כי אם יש לך עכשיו מעין עולם הבא, זה נותן לך כוח וחיות, ואתה יודע את הדרך ויודע את המסלול. אז זה היה הארי הקדוש, מעין הגאולה. מעין הגאולה, אתה טוען פה טעם, מעין הגאולה, השגות מופלאות, מאירות עיניים, פלאיות, ממש פלאיות. השגות לא נתפסות. כמעט נבואה, כמעט רוח הקודש, לא יודע איך לקרוא לזה, אולי יותר, לא, אין לי מושג. מה שכן יש לנו מושג, לראות שכל גדולי ישראל, מאז הארי הקדוש ועד ימינו, הם מתחיים מדבריו, מלמדים מדבריו. אם מישהו יפתח פעם ספר תניא, וברור שהרבה מאיתנו פתחו, יכול לראות עשרות מקורות מדברי הארי הקדוש. גם נפש החיים, של רב חיים וולוז'ין, גם שפת אמת, גם אור החיים הקדוש, כל החלקים בעם ישראל מתחיים, מתחיים מהתורה הענקית הזאת. זה ממש חסד אלוקים עצום, עצום, שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, נתן לנו לטעום מהאור, אור שבעת הימים, מהאור המופלא הזה, האור המופלא הזה. צריך לדעת להעריך את הפלא הגדול הזה, ולהבין שזה לא מישהו במקרה התעלה וכו', אלא כותב רבי חיים ויטל, זה שליחות אלוקית, שליחות אלוקית, אלוקים שלח אותו. שלח אותו לדורנו, שלח אותו כדי להניע פה תהליך של גאולה, כדי להניע פה תהליך של יציאה מהגלות, להניע פה כוח של התרוממות, התחזקות, התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. כן. כך אנחנו טיפה יותר מבינים מי היה הארי הקדוש. זכותו תגן עלינו ועליכם אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.